בלכידתם של הטריקס ובהרס של בלטו. אבל בתוך הריסות הקרב, משהו עדיין מתחבא. השקט הזה הוא מפחיד. את ממש צודקת, מרבית החיות בטח ברחו אל היער. שלא ברחו, בטח מתחבאות בתוך המאורות שלהם. יש לכך סיבה טובה. האש המחושבת של בלטור הייתה חזקה ביותר. דבר לא יכול לחיות ביער במצב כזה. יש כאן יותר מדי נזקים. זה ממש נורא. תתעודדי, פלורה. את ואני נוכל לתקן את זה. אם נשלב את כוחות המים שלי עם כוחות הטבע שלך, אני בטוחה שנוכל לעזור ליער לצמוח שוב במהירות צי. טוב, אז למה אנחנו מחכות? את מוכנה להתכנסות? בואי נעשה את זה. התכנסות, טבע עם מים. תחזירו את היער הזה לחיים. מגניב, כל הכבוד בנות. תודות לשתיכן, היער הזה נרפא. אני ממש לא מאמינה, הוא אפילו ירוק יותר מקודם. מעניין מה החיות יחשבו על היער החדש שלהן. בואו ניגש לברר. הכל נראה עבוד, והיום הכל חוזר לאט לאט לקדמותו, כאילו דבר לא קרה כאן. לא לגמרי. ההתקפה שבלטור הטיל על מג'יקס כולה הייתה הרבה יותר הרסנית מכפי שחשבנו בתחילה. בנייה מחדש תצריך המון זמן וגם המון מאמצים. כולם עובדים קשה, במיוחד בלום והחברות שלה. כן, אנחנו בהחלט חייבים הרבה לווינקס. אבל חשוב עוד יותר, את יודעת שרק בזכות האומץ והנחישות שלהן ניצלנו מההרס שבלטור זרה כאן. בלטור, אני יודעת שאתה שרדת. אתה לא יכול לעבוד עליי. כוחות אש הדרקון שלנו עדיין מחוברים, ואני יכולה להרגיש בכוח שבוער בתוכך. איפה אתה נמצא? מה אתה כבר מתכנן? בלום, את מרגישה בסדר? או, גברת פרגונדה, אני לא שמעתי אותך. משהו לא בסדר? לא, לא, זו סתם הרגשה שלי ש... בקשר לבלטור, נכון, בלום? יכול להיות שאני טועה, אבל אני עדיין מרגישה בנוכחות שלו. תקשיבי לי, בלום. זה לא משהו שמישהו מאיתנו רוצה להאמין בו. אבל אם את עדיין יכולה להרגיש בו, אז אין שום ספק שבלטור עדיין בחיים. בסדר, חבר'ה, בואו ננקה את האזור הזה. היי, יש שם אדם למטה, הוא צריך עזרה מאיתנו. אני אקרא לאחרים ואנחנו מיד נגיע לשם. תחזיק מעמד, אני כבר משחרר אותך משם. כמה עלוב. זה ממש לא ייתכן. אין מצב שבלטור היה שורד דבר כזה. כן, טוב, ויש עוד משהו. אנחנו נלחמנו בכל הכוחות שלנו, אבל בלטור הביס אותנו ממש בקלות, ואז מה שקרה היה קצת מעופל. ואני זוכר שאני קצת התעלפתי, ואז כשהתעוררתי, בלטור אמר לי... אתה בר מזל, ילד. החברים שלך הם אסירים שלי, ואילו אתה תהיה הנער השליח שלי. למה אתה מחכה כאן? תטוס לאלפיה ותגיד לווינס שאני אמתין להם באנטרוס. תגיד להם למהר אם הן רוצות אי פעם לראות שוב את החברים שלהם. הוא בטח מתכנן להכין לנו מלכודת באנטרוס. אבל אין לנו ברירה. אנחנו חייבות להסתכן. החברים שלנו נמצאים בצרה. אני גאה בנחישות הרבה שלכן, אבל אל תהיו בזיזות. הגורל של המומחים ושל כל שאר הממד הקסום נמצא בידיים שלכן. חבר'ה,
חבר'ה, אין שום סימן לבלטור ליד השער, וגם לא במקום אחר באי. לא, זה לא יכול להיות. בלטור חייב להיות שם. הוא אמר לנו לפגוש אותו שם. אתה בטוח שהקריאה שלך נכונה, נבו? המחבוא הישן שלו היה שם, ממש באמצע האי הזה. אין שום סימן חיים שם בכלל. האי הזה נטוש לגמרי. אבל עדיין, אני חושבת שצריך לבדוק את זה. אמרתי לכם שאין כאן איש. טוב, קשה לי מאוד להאמין לזה. אני לא מבינה, אז למה הוא אמר לנו לבוא אליו בכלל? חכו, בלטור קרוב לכאן, אני מרגישה בו. בלטור, אנחנו כאן, ממש כפי שביקשת, אז תשחרר את המומחים, עכשיו. אני קובע כאן את החוקים, בואו נראה איך תפעלו נגד הכישוף של היסודות. אנחנו כבר ניצחנו אותך ואנחנו נעשה את זה שוב, והפעם זה יהיה לנצח. את ממעיטה מאוד בערכי בלום כמו אוריתן. טימי! אנחנו איתך, טקנה. לא! שאר הבנים זקוקים לעזרה שלכם, אנחנו חייבות להתפצל. בלטור נמצא במעמקי האי הזה, אני מתכוונת לרדת לשם. טקנה, תשמרי על עצמך, בסדר? בסדר גמור. ווינקס מחושב! ועדיין אין שום סימן לבלטור, אה? בשביל מה התאים האלה בכלל?
אני חושב שזה המקום שבו קלעו את הפושעים לפני שיצרו את שער אומגה. היי, אתם שמעתם את זה? בואו מכאן. זה ממש מוזר. דימי היה הרגע... ולילה, ווינקס מחושב! טימי! אוי, לא, זה לא הוא! סטלה! הוא שרד בפיצוץ הכי טוב שלי! להילחם בדבר הזה. הדרך היחידה שבה אוכל לנצח אותו היא לתקוף את מי ששולט בכל אלה. זעם דרקון! תמצא את בלטור בכל מקום שבו הוא מתחבא! כל הכבוד! הוא נעצר! עשיתי את זה! אני בטח פגעתי בבלטור! מוזה, תרד ממני, תעזור אותי כבר! אני שמחה שזה נעלם, אבל מעניין אותי למה זה הפסיק. טקנה! בלטור! בלטור! מי אתם? מה אתן רוצות ממני? אתה שכחת אותנו לגמרי, בלטור! תראו את עצמכן! אתה נותן לנו פקודות עכשיו, מה? אתן? אתן המכשפות הקדומות? אכזבת אותנו מאוד, בלטור! ולכן אנחנו קוראות לך חזרה! הגיע הזמן שתחזור ללהבה! לעולם לא! אתן יצרתן אותי מהלהבה הזאת! ואם תרצו או לא, עכשיו ולנצח אני אשאר מי שאני! שום דבר לא יגרום לי לחזור לעבר. איך אתן מעיזות?
נכשלת. מה אתן עושות? הידע הקסום שנתנו לך בוזבז עליך. מה? הוא נאכל על ידי הרצון שלך לנקמה. לא, לא, תנו לי לשרוד. הגיע הזמן. הגיע הזמן שנקבל חזרה את הכוחות שלך. שנאה, זעם, הרס. לא. תחזור לצורה המקורית שלך. לא, למה? אל תעזוב אותה שוב. תתרומם, בלטור. תלך בעקבות הגורל שלך. תחצה את השער! תשמיד את הממד הקסום! תישאר שם במקום! הכל כבר נגמר, בלטור! כן, בשבילכם! כיסוס מלובב ירוק! מתקפת מורפיקס! ברק פלזמה! אתן גמורות עכשיו. את. כן, וגם אנחנו כאן. התכנסות. כוכב בוקר תזרח על בלטור. זה הכל? בסדר, מה עכשיו, בנות? יש לי רעיון. זה כישוף שאני למדתי באי פירוס, האי של הדרקונים. אבל כדי להצליח בו, אני צריכה שאתם תעזרו לי להסיח את דעתו. היי, התגעגעתם אלינו? אתם בסדר! כן, אבל לא לאורך זמן. כוח של הלהבה, תמצא את בלטור. בלום! היי, תראו! זו אש לדרקון. סוף סוף עשיתי את זה. זו התמצית שלך, בלטור, אש הדרקון שלך. ועכשיו אני עומדת להשמיד אותה לנצח. כוח דרקון! בלום, בבקשה, תדברי אליי. היא לא יכולה, סקאי. היא נלחמת למען כולנו עכשיו. תודה לך, בלום. כבר התחיל להיות לי חם. בלטור. היה לך אומץ להגיע הנה, זה בטוח. אבל מה חשבת שתשיגי בזה בכלל? אני מניחה שמיד תגלה מה. נו, אז קדימה, תתקפי אותי, תוציאי את הזעם שלך. אבל תזכרי שהוא לא יחזיר לך את ההורים שלך. תשתוק כבר, בלטור, אתה לא יודע עליהם כלום. אוקיי, אני יודע. אני יודע שכבר שיקרתי לך בעבר, ואני אבין כמובן אם לא תאמיני לי גם עכשיו. אבל האמת היא שמי שהשמות בהיעלמות של אוריטל ומריון הן אך ורק המחשפות הקדומות. את צריכה להוציא את הזעם שלך עליהן. תצטרפי אליי, אני אקבל שוב שליטה בגוף שלי ויחד נשמיד את המחשפות הקדומות. ואז הכוח שלהן והידע הקסום של כל מימד ומימד כאן יהיה שלנו. אנחנו דומים מאוד, בלום, ואל תשכחי את זה. אנחנו ממש לא דומים, בלטור. וברגע שהאש שלך תיחבא, לא יישאר ממך שום דבר, אני נשבע. טוב, בסדר. אני נתתי לך הזדמנות אחרונה, ועכשיו אני מתכוון לחסל אותך. אבק פיות, תחסל את האש! היא הקריבה את עצמה למעננו. כל
הכבוד לכן, בנות. אתן הצלחתן במקום שבו כולם נכשלו, כולל חברי מסדר האור. תודה לכן על שהצלתן אותנו מהאפלה. לרוע המזל, הכוחות המחושפים שלך עדיין לא מושלמים, אבל מה שאת למדת באיפירוס יפצה אותך על זה. אני חושבת שאת כבר מוכנה, בלום. מוכנה להסיר את הכישוב של המחשפות הקדומות, ואז סוף סוף למצוא את ההורים שלך. כן, אני חושבת שאני מוכנה. אמא, אבא, אני מרגישה שאני אפגוש אתכם בקרוב, ממש בקרוב. הניצחון של בנות ווינקס על בלטור הוא רק ההתחלה של הרפתקה חדשה, הרפתקה בעתיד. העתיד של בלום הוא מלא בחברות, בתקווה ובאהבה. תהיו שם איתה יחד עם בנות מועדון ווינקס.